אוקיי, אנחנו ממשיכים, עוברים לאיזשהו נושא, אני אקרא לזה כותרת, הלמה של קנטור. במילה למה עוד לא השתמשנו. למה, זה לא למה, זה למה. למה זה משפט קטן. משפט קטן. משפט שהוא כאילו משפט עזר לדברים אחרים, אז קוראים לו למה בעולם המתמטי. אבל יש למות שהן כל כך סופר חשובות, שאפילו נותנים להם ייחוס, אוקיי? אז נראה לי שכבוד יותר גדול זה שיש למה על שמך מאשר שיש משפט על שמך, כן? כי זה, אין הרבה אנשים שיש למה על שמה. זה אומר שמשהו שהם עשו כאיזה טענת עזר כזאת קטנה, פתאום התגלה כסופר חשוב, אוקיי? אז מה אומרת הלמה של קנטור? אז האמת שאני הולך לתת שני ניסוחים לאותו משפט, ואנחנו נראה את הקשר ביניהם. אז הנה הניסוח הראשון, משפט. אני אקרא לזה משפט, זה חשוב כמו משפט. יהיו AN ו-BN שתי סדרות המקיימות שני תנאים. א', BN פחות AN שואף לאפס, כש-N שואף לאינסוף. כלומר, המרחק בין איברים עם אותו אינדקס בשתי הסדרות, המרחק בין B18 ל-A18, והמרחק בין B300 ל-A300, המרחקים האלה הולכים וקטנים. אוקיי? מה? לא שווים, שואפים לאפס. אוקיי? לא כתוב פה שווה אפס, זה היה להגיד שהם אותה סדרה. לא, לא כתוב פה ש-BN פחות AN שווה אפס, כתוב שהמרחק BN פחות AN שואף לאפס. אוקיי? אז זה הולך וקטן. אוקיי? ובית, AN קטן שווה AN ועוד אחד, קטן שווה BN ועוד אחד, קטן שווה BN לכל N. אז מה שכתוב בתנאי בית, זה קודם כל שכל ה-AN'ים קטנים מכל ה-BN'ים, זה כתוב פה בקצוות, אבל חוץ מזה כתוב פה ש-AN היא סדרה עולה, ו-BN היא סדרה יורדת. אז כל זה ביחד כתוב בשני התנאים האלה. והאמירה של המשפט, אזי שתיהן מתכנסות, ולאותו גבול. אז תכף נראה את ההוכחה ונראה שהיא מאוד אלמנטרית, אוקיי? היא באמת, באמת תמימה. אז בואו נגיד אותה קודם. מה, נגיד אותה? ישר נכתוב. אז אמרנו בעצם הכל. אז הוכחה. לפי הנתון, אמרנו, AN עולה, ו-BN יורדת. האם אתם מסכימים? אני טוען שיותר מזה, ש-AN חסומה מלמעלה. תנו לי למשל חסם מלמעלה ל-AN. BN זה לא מספר, יש הרבה BN'ים, יש אינסוף כאלה. B1, למשל. תסתכלו על הסדרה AN, תסתכלו כאן, כל עברי AN קטנים מ-B1. מסכימים? אוקיי? אז B1 הוא חסם מלמעלה לעברי AN. אז AN חסומה מלמעלה, למשל, על ידי B1, ו-BN, מה הייתה? חסומה מלמטה, למשל, על ידי A1. מסכימים? האם כולם מסכימים? אוקיי. אז AN עולה וחסומה, ולכן מתכנסת למה? לסופרימום שלה. BN יורדת וחסומה מלמטה, ולכן מתכנסת לאינפימום שלה. מסקנה? AN מתכנסת לסופרימום שלה, ו-BN מתכנסת לאינפימום שלה. לפי המשפט הקודם, המשפט מהשעה הקודמת. בסדר? אז מה נשאר לי להראות? זה מה שטען המשפט, ששתי הסדרות מתכנסות. אבל מה עוד טען המשפט? שלאותו גבול. אז אני צריך להראות
שבעצם הסופרמום של AN שווה לאינפימום של BN. באיזה נתון עוד לא השתמשתי? נכון, ש-BN מינוס AN שואף לאפס. אז בנוסף, אם נסמן את הגבול של AN ב-L, לסופרמום של AN נקרא רגע L, אז בואו נסתכל, בואו נחשב מה הגבול של BN. הגבול של BN, כש-N שואף לאינסוף, את BN אני יכול לכתוב, זה פעלול בגרוש, את BN אני יכול לכתוב כ-BN פחות AN ועוד AN. מסכימים? כל זה בסוגריים. BN פחות AN שואף ל... אפס, לפי הנתון. AN שואף ל-L. אז לפי אריתמטיקה, הגבול הזה הוא אפס ועוד L, שזה L. אז גם הגבול של BN הוא אותו גבול. וזה מסיים את ההוכחה. אז זו דוגמה להוכחה מאוד straight forward, מאוד תמימה. בסדר? אז אני הולך לכתוב עכשיו את אותה טענה, אולי זה לא ייראה במבט ראשון כאותה טענה, אבל זה בעצם מאוד דומה. אז אני אכתוב פה בסוגריים, זאת אותה למה, זה הלמה של קנטור, בניסוח גיאומטרי. בניסוח גיאומטרי. אז הנה הניסוח. ודווקא בו נשתמש, ולכן אני מציג אותו, הוא טיפה, אנחנו נראה בו טיפה דברים שלא ראינו עד עכשיו. למשל, עד עכשיו סדרות אצלנו היו סדרות של מספרים, נכון? לא היה לנו סדרות של משהו אחר. מסכימים? כל הסדרות היו סדרות של מספרים. עכשיו אני הולך לקחת סדרה של קטעים סגורים. הקטע הראשון זה A1 עד B1. הקטע השני זה A2 עד B2. הקטע השלישי זה A3 עד B3. סדרה של קטעים. האם ברור מה כתוב פה? בסדר? כולם מצליחים לדמיין סדרה של קטעים? קטע ראשון, קטע שני, קטע שלישי, קטע רביעי, קטע חמישי, קטע שישי, קטע שביעי. בסדר? סדרה של קטעים. כך ש... מתקיימים שני תנאים. תנאי מספר אחד אומר, אורכי הקטעים שואפים לאפס. ותנאי מספר שתיים אומר, לכל N, הקטע ה-N ועוד אחד היא, מוכל בקטע ה-N. כלומר, זה סדרה של קטעים, אני קודם עשיתי קטע אחד, קטע שני, קטע שלישי, קטע רביעי, אבל בעצם זה סדרה של קטעים כאלה. טק, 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 טק. כל קטע מוכל בקודמו. בסדר? האם מצליחים לדמיין? אוקיי. והנה האזי של המשפט, אזי קיימת נקודה יחידה, נקרא לה C, המקיימת ש-C שייכת לכל הקטעים. איך אומרים שהיא שייכת לכל הקטעים? אתם מכירים את המושג חיתוך? C היא בחיתוך של כל הקטעים, היא משותפת לכל הקטעים. אוקיי? אז אני רוצה להוכיח את זה. תכף נראה שזה בעצם נקודת מבט אחרת על הלמה של קנטור. אני רק רוצה להדגיש שאני רוצה להראות שני דברים. אני רוצה להראות שקיימת נקודה כזאת, משותפת, ושהיא יחידה, שלא יכולה להיות עוד אחת. אוקיי? אז בואו נוכיח את זה. הוכחה. בואו נעשה לנו איזה שרבוט קטן, כדי להשתכנע. אז הנה הקטע הראשון נגיד. A1 עד B1. נכון? בתוכו יש עוד קטע, A2, B2. נגיד פה. A2 עד B2. נכון? כל קטע מוכל בקודמו. זה תנאי מספר 2. נכון? ואורכי הקטעים שואפים לאפס. אז הם גם הולכים ונעשים יותר קטנים. אז אולי
זה A3 וזה B3. אולי B3 הוא שווה ל-B2. ופה יש לי את A4, B4. וכו. האם זה מה שאתם מדמיינים? בסדר? תגידו כן, נו. כן. תודה רבה. אוקיי. עכשיו, מה כתוב פה? האם אתם רואים שהתנאי הזה, שכל קטע מוכל בקודמו, מה הוא אומר על ה-AN'ים ועל ה-BN'ים, על הקצוות של הקטעים? ה-AN'ים צריכה להיות סדרה עולה, נכון? וה-BN'ים צריכה להיות סדרה יורדת, וכל AN קטן שווה מכל BN. האם אתם רואים את זה? והתנאי שאורכי הקטעים שואפים לאפס, זה בדיוק התנאי ש-BN פחות AN שואף לאפס. אורך הקטע ה-N'י זה BN פחות AN. אז האם אתם מסכימים, תעקבו איתי בלוחות, ששני התנאים האלה, אורכי הקטעים שואפים לאפס וכל קטע מוכל בקודמו, זה בדיוק להגיד, בול להגיד, BN פחות AN שואף לאפס, ומה שרשום כאן. האם כולם רואים את זה? אוקיי? אז מותר לי להפעיל את מה שכבר הוכחנו על הנתונים שיש לי. אוקיי? אז מה כבר הוכחנו? הוכחנו, אז לפי המשפט הקודם, קיים לים AN, והוא שווה ללים של BN. ואני אקרא לו C. אוקיי? אני טוען ש-C זה הנקודה שאני מחפש. זה הנקודה היחידה שמשותפת לכל הקטעים. רוצים לראות אותה? הנה היא, פה. C. וואלה. בסדר? האם אתם מסכימים שקיימים שני הגבולות האלה והם שווים? כי הפעלתי את המשפט הקודם על הסדרה של הקצוות השמאליים, AN, ועל הסדרה של הקצוות הימניים, BN. אוקיי? אז בואו נראה, קודם כל, ש-C, אני צריך להראות שני דברים, ש-C באמת שייכת לכל הקטעים, וש-C היא יחידה, שלא יכולה להיות עוד אחת ששייכת לכל הקטעים. אז האם אתם מסכימים ש-C קטנה שווה BN, גדולה שווה AN, לכל N? למה זה נכון? יפה מאוד. C הייתה, בהוכחה קודם, ראינו מי הייתה ה-C הזאת. היא הייתה הסופרמום של הסדרה הזאת, AN. לכן היא הייתה חסם מלמעלה לכל ה-AN'ים. והיא הייתה האינפימום של BN, ולכן היא הייתה חסם מלמטה לכל ה-BN'ים. כי C הייתה הסופרמום של AN והאינפימום של BN. ובפרט חסם מלמעלה ומלמטה בהתאמה. מסכימים? אז זה מוכיח ש-C באמת מקיימת מה שאנחנו רוצים. היא שייכת לכל קטע ANBN. נכון? עכשיו נשאר לי להראות שהיא יחידה. מה זה יחידה? אולי יש עוד איזה נקודה שבכלל לא קשורה למשפט הזה, בכלל לא קשורה להיותה הגבול של ה-ANים, הגבול של ה-BNים, הסופרימום, האינפימום, המייטי, מה זה המילים המפוצצות האלה? אולי היא גרה פה עוד איזה נקודה D שגם היא בחיתוך של כל הקטעים. אולי. אני טוען שלא. אוקיי? אז נניח שגם D מקיימת ש-D קטנה שווה BN, גדולה שווה AN, לכל N. ונראה ש-D שווה ל-C. אוקיי? אז נניח שיש עוד נקודה כזאת. אז אני טוען שני דברים. C קטנה או שווה ל-D. C קטנה או שווה ל-D. למה? כי D היא חסם מלמעלה של כל ה-AN'ים. נכון? אבל C הייתה הסופרמום של ה-AN'ים, אז C היא החסם מלמטה הכי קטן. מסכימים? כי C הסופרמום של AN ו-D חסם מלמעלה. האם מסכימים? באותו אופן,
D קטנה שווה C. כי D היא חסה מלמטה של כל ה-BNים, אבל C האינפימום היא החסה מלמטה הכי גדול. כי C האינפימום של BN ו-D חסה מלמטה. אז מזה ועוד זה, מה המסקנה? שיש איבר ששייך גם ל-BN וגם ל-A, וזה לא יכול להיות. אה? אם D קטן שווה C ו-C קטן שווה D, זה אומר ש-C שווה ל-D, זהו, מה? תגיד שוב. אפשר לכם להגיד שיש איבר שלא מקיים את סעיף Z, שאומר ש... איבר איפה? אמרנו שכל האיברים ב-D גדולים מכל האיברים בהסדרה של AN. כן. ואז אם זה מתקיים, אז... אם מה מתקיים? יש איבר שמשותף גם ל-AN וגם ל-BN. לא, הטענה פה היא לא על הסדרות עצמם, היא על הקטעים. הטענה שהדי הזה לא טוענים עליו שהוא אחד מעברי אחת הסדרות. טוענים שהוא חי ביניהם. זו טענה אחרת. אוקיי? אני לא טוען שדי הוא אחד ה-AN'ים או אחד ה-BN'ים. אני רק טוען שהוא מקיים את זה לכל N. לא, אבל לצורך העניין, C... בוא נמשיך אחרי זה, בסדר? האם אתה מסכים, אני מוכן להבהיר משהו שם מסתתר, אבל האם אתה מסכים שאם D קטן שווה C ו-C קטן שווה D, D שווה C. בסדר? אז זה סוגר. אוקיי? ואני אשמח אחרי זה לנסות לברר מה אמרת ו... אוקיי. אז עכשיו, אז מה אמרנו פה? בואו שנייה, הוכחנו. בואו שנייה נלך צעד אחורה, נרים את הראש. מה אמרנו פה? אמרנו שאם יש לי קטעים מוכלים שאורכיהם שואפים לאפס, אז יש נקודה יחידה בחיתוך. נכון? דו. כאילו, למה זה לא איזו אמירה טריוויאלית ומפגרת כזאת? בשביל מה, תראו, מילאנו ארבעה לוחות, לקח לנו 20 דקות, אוקיי? אז אני רוצה לשכנע אתכם שזה לא תמים כמו שזה נראה, אוקיי? לא תמים כמו שזה נראה. אז אולי נכתוב את זה פה, מתחת למשפט. אז הערה, לא נכון... עם קטעים פתוחים. אילו כל האמירה הייתה, תסתכלו עליי רגע, אילו כל האמירה הייתה, טק, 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 יש נקודה יחידה בחיתוך, אז היה צריך להיות נכון גם עם קטעים פתוחים. לא, איפה השתמשתי פה בזה שהקטע סגור? אוקיי? אני רוצה להראות לכם למה זה לא תמים. למשל, נשים פה סימן קריאה. למשל, תסתכלו על סדרת הקטעים הפתוחים מ-0 עד 1 חלקי N. האם אתם מסכימים שכל קטע כזה מוכל בקודמו? 0 עד חצי, מוכל ב-0 עד שליש, מוכל ב-0 עד רבע, מוכל ב-0 עד ההפך. 0 עד חצי, מכיל את 0 שליש, מכיל את 0 רבע, מכיל את 0 חמישית וכן הלאה. האם אתם מסכימים? האם אתם מסכימים שאורכי הקטעים שואפים ל-0? האם יש נקודה משותפת לכל הקטעים? לא. מסכימים שאין נקודה משותפת לכל הקטעים? הנקודה היחידה שאולי בא להגיד שהיא משותפת בכל הקטעים זה 0. אבל 0 היא לא באף אחד מהקטעים. מסכימים? אז זה לא תמים. זה לא אמירה תמימה, זה לא סתם אמירה כזאת, אלא יש פה בכל זאת איזשהו בשר. השימוש של הלמה של קנטור, אנחנו נראה, אנחנו נשתמש בו, בהוכחה של איזשהו משפט חשוב אחר, והאמת היא שיש בעצם, זה גם דרכים שונות להסתכל על אותו דבר. אוקיי, אנחנו נראה את זה, אנחנו נגיע. אוקיי, אז זה הנושא של הלמה של קנטור, ואנחנו עוברים שוב לנושא... שהיה באוויר, הוא כבר באוויר כמה זמן, אבל עוד לא דיברנו עליו, וזה הנושא של תתי סדרות. אוקיי? אז גם כששאלתם אותי שאלות בהפסקות וכל מיני, כל הזמן עלה המושג הזה, תת סדרה, תת סדרה, כן? להסתכל על חלק מהאיברים, אז עכשיו הנה זה פורמלי. אז זה הכותרת, תתי סדרות, דיון פתוח שנמשך כבר הרבה זמן ולא נחזור עליו שוב, האם אומרים תת סדרות או תתי סדרות, או תתי סדרה, הדעות חלוקות, זה לא ברור, אני אכתוב תתי סדרות. אז הגדרה,
תהי AN סדרה. סדרה המתקבלת מ-AN. המתקבלת מ-AN. על ידי מחיקת חלק מהאיברים. נקראת תת סדרה. תשימו לב שאני דורש איזה סדרה, וסדרה זה אצלנו אין סוף איברים. אז אתם לא יכולים למחוק את כל AN ולהגיד, קבוצה ריקה זה תת סדרה. לא. אתם חייבים להשאיר אין סוף. אוקיי? אתם יכולים למחוק מספר סופי, למחוק מספר אין סופי, אבל להשאיר אין סוף. אוקיי? וזה לפי אותו סדר של AN, כי AN הייתה מסודרת ורק מחקתם חלק. אז הסדר נשמע, האם ברור? אוקיי? בואו נראה קצת דוגמאות. אז הנה דוגמה. המושג הזה של תת סדרה הוא מושג אינטואיטיבי, הוא די ברור. הדבר היחיד שמבלבל בו, לפעמים עד כדי ייאוש, זה הסימון. יש שם סימון עם אינדקסים שהוא קצת מבלבל. אז דוגמאות. אז הנה דוגמה ראשונה. בואו נסתכל על הסדרה הבאה. 1, 0, 1, 0, 1, 0. זאת הסדרה AN, אוקיי? האם אתם מסכימים שאם אני מוחק את כל האפסים, אני נשאר עם הסדרה 1, 1, 1, 1, 1. מסכימים? אז איך אני כותב את זה? אז זאת הסדרה AN. ואני רוצה איכשהו לכתוב את התת סדרה 1, 1, 1, 1. אני יכול לקרוא לה סדרה חדשה, לקרוא לה BN שווה 1 לכל N. אבל אז אני לא זוכר מי היה אמא שלה, אוקיי? מה שחשוב זה לזכור שהיא תת סדרה של מישהי אחרת, אוקיי? זה השימוש במושג הזה של תת סדרה. אז אני כותב את זה ככה, A, נגיד, את מי מחקתי? את האחדים או את האפסים? לא זוכר. נגיד מחקתי את האחדים, אז אני כותב A שני K. K שווה 1 עד אינסוף. האם אתם מסכימים שמה שכתוב פה זה כל עברי A עם אינדקס זוגי? כש-K הוא 1 כתוב A2, כש-K הוא 2 כתוב A4, כש-K הוא 3 כתוב פה A6, זה בדיוק כל עברי K עם אינדקס זוגי, זאת התת סדרה הזאת. מסכימים? וזאת A שני K פחות 1, K שווה 1 עד אינסוף, זאת תת הסדרה של AN עם האינדקסים האי-זוגיים. מסכימים? בסדר? כולם איתי? אוקיי? אז זה הסימון. הסימון הזה הוא קצת מבלבל. אגב, אז זו תת הסדרה, תת סדרה כותבים ככה בראשי תיבות, תף סמך, תת סדרה של עברי AN עם אינדקס זוגי. וזו תת סדרה של עברי AN עם אינדקס אי זוגי. בסדר? כולם? האם זאת למשל תת סדרה? תסתכלו. 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 1. האם זאת תת סדרה של AN? כן. כן. הנה, האיבר הראשון זה 1, אחרי זה 0, אחרי זה 1, אחרי זה את האפס הזה אני מוחק, אז הבא זה 1, גם את האפס הזה אני מוחק, אז הבא זה 1, את האפס הזה אני לוקח, את האחד הזה אני לוקח, את האפס הזה אני לוקח, את האחד שבא פה אני מוחק, הבא זה 0. אתם מסכימים שלמעשה אני יכול לצייר כל צירוף של אפסים ואחדים יהיה תת סדרה של AN. האם מסכימים? האם אתם מסכימים? כל סדרה של אפסים ואחדים היא תת סדרה של AN. אוקיי? גם זאת תת סדרה של AN. השד יודע איך קיבלתי אותה. בסדר? האם מסכימים? אוקיי? האם אני יכול לכתוב לה איזושהי כתיבה כזאת? בהנחה שיצרתי אותה באופן די אקראי, כן?
אז אין לי איזה, אני לא יכול לכתוב אותה כנוסחה מתוך האיברים של AN. אוקיי? אז הנה הסימון באופן כללי, אולי נחזור ללוח הקודם. מסמנים את עברי תת הסדרה, מסמנים את עברי, אז עכשיו איך אומרים, תת הסדרה, התת סדרה, התס, תהס, לא יודע, את עברי תת הסדרה, ככה, A, K שווה 1 עד אינסוף, ופה צריך להיות איזשהו ביטוי שמאונדקס על ידי K, והסימון הוא N עם אינדקס משנה K. אוקיי? אז בדוגמה שראינו, בדוגמאות שראינו, תת סדרה של הזוגיים, תת סדרה של האינדקסים הזוגיים, זה להגיד ש-NK הוא פשוט פעמיים K. למשל. אוקיי? בואו נעשה עוד דוגמה, ולאט לאט נתחיל להתרגל לזה. זה מבלבל. האינדקסים בתתי סדרות זה קצת מבלבל. באמת קצת מבלבל, צריך לוקח טיפה זמן להתרגל לזה. מה? בטח. למה הוא לא טוב כבר? נחליף תטוש. אוקיי, הנה עוד דוגמה. וואי, איזה יופי. תודה. דוגמה 2. בואו נסתכל על הסדרה 1, חצי, שליש. איך קוראים לסדרה הזאת? זוכרים? הרמונית. הרמונית, נכון. זאת AN. תגידו לי מה זה AK בריבוע. K שווה 1 עד אינסוף. אז האיבר הראשון זה כש-K הוא 1. אז האיבר הראשון זה 1. לא לנחש. האיבר השני זה כשאני מציב K שווה 2. אז מה זה? זה האיבר הרביעי ב-A, זה רבע. מסכימים? האיבר השלישי בתת סדרה זה כשאני מציב K שווה 3. זה תשיעית. וכן הלאה. האם מסכימים? בסדר? אז זאת סדרה בפני עצמה, אני יכול אפילו לתת לה נוסחה. כן, מה זה הסדרה הזאת? זה 1 חלקי K בריבוע. נכון? אוקיי, אבל מה שחשוב לי זה לא שהיא סדרה בפני עצמה, אלא איך היא נולדה מתוך הסדרה המקורית שהתחלתי ממנה. בסדר? האם ברור? אוקיי. יפה. בואו נתחיל קצת לאסוף מידע על תתי סדרות. אז משפט. אם AN מתכנסת, כולל במובן הרחב, כלומר לגבול או לגבול סופי או לאינסוף או למינוס אינסוף, לזה קראנו מתכנסת במובן הרחב, אז כל תת סדרה שלה מתכנסת לאותו גבול. למה זה נכון? אז אני לא רוצה לכתוב הוכחה מלאה ופורמלית של זה, בעיקר כי אני לא רוצה להבהיל אתכם עם אינדקסים של תתי סדרות. עוד נגיע לבהלה הזאת. זה גם לא נורא, מתרגלים לזה. זה לא נורא. אבל בואו נגיד רק את רעיון ההוכחה. רעיון ההוכחה. נגיד, בואו נטפל במקרה ש-AN מתכנסת לגבול סופי. אם AN שואפת ל-L, אז מה זה אומר? אז החל ממקום מסוים, כל האיברים שייכים ל-L פחות אפסילון, L ועוד אפסילון. נכון? אז, אולי לכל אפסילון נגיד, אז, מה?
אז לכל אפסילון, החל ממקום מסוים, כל האיברים שייכים ל-L פחות אפסילון, L ועוד אפסילון. מסכימים? נכון? עכשיו, קחו תת סדרה. מחקתם חלק מהאיברים. עדיין, החל מהמקום המסוים הזה, כל האיברים יהיו פה. נכון? היא נולדה מתוך הסדרה המקורית. ולכן, כך גם לכל תת סדרה. מסכימים? למה זה רק רעיון הוכחה ולא הוכחה? כי נגיד שזה קרה החל מהאיבר N שווה 400. אולי בתת סדרה מחקתם בכלל את כל 1,000 האיברים הראשונים. נכון? אז צריך להגיד, אני לוקח את האינדקס הראשון בתת סדרה שגדול, זה צריך פה טיפה לדייק יותר אם רוצים להגיד את זה במדויק. אוקיי? אבל זה הרעיון. האם הרעיון ברור? בסדר? כולם? הלו. אוקיי. הנה מסקנה, שזה הדבר השימושי ביותר במשפט הזה, מסקנה. אם לסדרה יש שתי תתי סדרות, או יותר, תתי סדרות, עם גבולות שונים, אז מה אפשר לומר? היא לא מתכנסת. כי אילו היא הייתה מתכנסת, כל תתי הסדרות שלהם היה להם אותו גבול. זה המשפט. נכון? אז עכשיו אנחנו יכולים להגיד, בלי ללכת לשלילה של הגדרת הגבול, קיים אפסילון, כך שלכל אין ולהסתבך עם ה... זה לא להסתבך, זה קצת יותר מורכב, אבל למשל, דוגמה, מינוס אחד בחזקת אין, אין גבול. למה? כי יש לה שתי תתי סדרות, סדרה של רק אחדים, ותת סדרה שכל האיברים שבה הם אחדים, תת סדרה שכל האיברים שבה הם מינוס אחדים, תת סדרת האינדקסים הזוגיים שואפת למינוס אחד, תת סדרת האינדקסים הזוגיים שואפת לאחד, יש לה שתי תתי סדרות עם גבולות שונים, אין לה גבול. מסכימים? מה? האחד אפס אחד אפס אחד אפס, זאת הדוגמה, זאת הדוגמה, אותו דבר. בסדר? מסכימים? אוקיי. הגדרה... הגדרה הגדרה גבול של תת סדרה נקרא גבול חלקי של הסדרה המקורית. כלומר, לסדרה יכולים להיות הרבה גבולות חלקיים. למשל, לסדרה 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, כמה גבולות חלקיים יש לה? 2. 0 ו-1. כמה גבולות יש לה? אין לה. ברגע שיש לה יותר מגבול חלקי 1, כבר לא יכול להיות לה גבול. זה המשפט. אם היא מתכנסת, אז יש לה רק גבול חלקי 1. כל התתי סדרות מתכנסות לאותו דבר. מסכימים? אוקיי. בואו נעשה דוגמה. אז דוגמה לסדרה שיש לה רק גבול חלקי אחד. אחד. מה זה אחד? סדרה אחד, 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 אחד. מסכימים? אוקיי. דוגמה לסדרה שיש לה שני גבולות חלקיים. אחד, אפס, אחד, אפס, אחד, אפס. אם הייתי אומר לכם דוגמה לסדרה שיש לה ארבעה גבולות חלקיים, הייתם יודעים, נכון? יפה. אז... אוקיי, אז זה לא קשה. אני שואל שאלה הבאה, אני מבקש, אבל אף אחד לא אומר בקול רם. אוקיי? כל אחד חושב בראש. ובפרט יכול להיות שיש כאלה שכבר ראו את הדוגמה הזאת, הם בוודאי ובוודאי שותקים ולא הורסים לאחרים. בסדר? דוגמה, סדרה שכל מספר טבעי הוא גבול חלקי שלה. האם אתם יכולים לתת לי סדרה שבתוכה מסתתרת תת סדרה ששואפת לאחד, ובתוכה מסתתרת תת סדרה ששואפת לשמונה, ובתוכה מסתתרת תת סדרה ששואפת ל-194?
לכל מספר טבעי יש לה סדרה תת סדרה שהגבול שלה הוא המספר הטבעי הזה. מי שראה או מי שיודע לא כי הוא עכשיו חושב, בבקשה לא להגיד. מי שעובר את התהליך עכשיו מוזמן להצביע ולנסות להציע הצעות. אני מחפש סדרה, סדרה, אני לא חייב נוסחה, תגידי לי את האיברים, תכתוב, 1, 8, 19, 45, 3, 2, תני לי סדרה, שאני אוכל לראות בעין, לראות בעין, תת סדרה ששואפת ל-1, ותת סדרה ששואפת ל-2, ותת סדרה ששואפת ל-3. לכל מספר טבעי, אני רוצה לראות תת סדרה ששואפת אליו, כן, מאחורה. קודם כל, כל זה מעניין, אבל כל הממשיים הם לא סדרה, אוקיי? להוכיח את זה זה לא קל, אנחנו נדבר על זה, אבל אתה לא יכול לסדר, לאנדקס את כל הממשיים, אוקיי? אז זה לא תשובה טובה, כן? אני לא בטוח איך לרשום את זה עם חוקיות, בטח משהו עם מודולו, אבל אני... זרום, זרום. 1, 1, 2, 1, 2, 3. יפה מאוד, יפה מאוד מאוד. הנה, 1. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, וכו. האם אתם רואים פה תת סדרה ששואפת ל-2? יש פה אינסוף 2ים, נכון? קחו רק אותם, תעיפו את כל האחרים, זו תת סדרה ששואפת ל-2. כולם רואים את זה? האם אתם רואים פה תת סדרה ששואפת ל-17? כן, היא עוד לא, עוד לא כתבתי אותה, אבל היא שם, נכון? כולם רואים את זה? כולם, כולם? אוקיי. אז הנושא הזה של גבולות חלקיים לא תמים, לא תמים. הנה חידה, אנחנו נענה עליה בפעם הבאה. האם תוכלו למצוא סדרה שכל מספר ממשי הוא גבול חלקי שלה. בואו נעשה כל מספר ממשי חיובי. אני לא מחפש את התשובות עכשיו, אני רוצה שתחשבו על זה. מה? כן. אני רוצה סדרה שיש לה תת סדרה שהגבול שלה הוא 3. ויש לה תת סדרה שהגבול שלה הוא פאי. ויש לה תת סדרה שהגבול שלה הוא אי. פגשנו את אי היום. ויש לה תת סדרה שהגבול שלה הוא שורש 2. ותת סדרה שהגבול שלה הוא חצי. אוקיי? לכל מספר ממשי חיובי אני רוצה לראות בעין תת סדרה ששואפת אליו. אני משאיר את זה כחידה. לא, לא תמים. אמרנו שלפעמים צריך לחשוב יצירתי. נדבר על זה בפעם הבאה. בסדר? מישהו שלא ראה את זה, כן, אם מישהו ראה את זה, זה לא. מישהו שלא ראה את זה, יש לו איזושהי תחושה מה הולך לקרות פה? כל מספר ממשי. אירציונליים, סבבה, הם ממשיים. רעיון? יאללה, זרום. מה זה מספר ששואף לי? זה... אחד חלקי אינסוף. אין מספר כזה. שתיים זה מספר ששואף לאפס. מה? אין התחלה מדויקת. אוקיי, תחשבו על זה. תחשבו על זה. אין סדרה. אוקיי, תחשבו על זה. אוקיי. לא, אנחנו נענה על זה בפעם הבאה. זה יש לזה חשיבות. אני רוצה לכתוב עכשיו משפט... שהוא משפט איקוני בקורס הזה, משפט חשוב עם הרבה שימושים, ואני בכוונה כותב אותו בסוף השיעור, ואת ההוכחה שלו אנחנו נעשה בהתחלת ההרצאה הבאה, כי אני רוצה שתתפעלו ממנו קצת, אוקיי? אז הנה המשפט.
קוראים לו על שם שני מתמטיקאים, בולצאנו וויירשטרס. את ויירשטרס הזכרנו בתור אבא של אפסילון. זוכרים? זה אחד, אמרנו שני חבר'ה שבאמת, הוא גם בולצאנו האמת, שני חבר'ה שבאמת ההגדרה המדויקת של הגבול מיוחסת להם, זה ויירשטרס וקושי. גם בולצאנו עזר כנראה. קארל ויירשטרס היה גרמני. קוראים לו אגב באמת, לא אבא של אפסילון, אבל קוראים לו הרבה פעמים אבי האנליזה המודרנית לוויירשטרס. הוא באמת חשוב מאוד. והמשפט יש לו ניסוח מאוד קצר וקולע. לכל סדרה חסומה, האם סדרה חסומה היא בהכרח מתכנסת? לא, תנו לי דוגמה. מינוס אחד חלקי N מתכנסת לאפס. מינוס אחד בחזקת N, נכון. מינוס אחד אחד, מינוס אחד אחד, מינוס אחד אחד. סדרה חסומה לא מתכנסת. נכון? עדיין לא התכנסה. מסכימים? אוקיי. לכל סדרה חסומה יש תת סדרה מתכנסת. זה משפט בולצאנו ויירשטרס. עכשיו, אני רוצה לגרום לכם, אתם בטח מסתכלים על זה ואומרים, נו, זה המציאה הגדולה. אני רוצה לשכנע אתכם שיש פה משהו די מדהים, די מדהים. מה נתון לי על הסדרה? רק שהיא חסומה. הנה, חסומה. בין חסם מלמטה, חסם מלמעלה. הפוך בשלכם, חסם מלמעלה, חסם מלמטה. מסכימים? חסומה, זה כל מה שאני יודע עליה. האיברים חיים איפשהו באמצע, לא יודע יותר מזה כלום. אין שום נתון נוסף. חיים איפשהו באמצע. מסכימים? המשפט אומר, איפשהו בתוך הסדרה הזאת, שאתה לא יודע עליה כמעט כלום, כמעט כלום, יש תת סדרה, תת סדרה מתכנסת. זה לא מדהים? עכשיו, תחשבו על דוגמאות לסדרות חסומות. אוקיי, אם אתם חושבים על דוגמאות של סדרות מתכנסות, אז אין הרבה מה לחשוב, אז הסדרה עצמה מתכנסת. אבל תחשבו על דוגמאות של סדרות חסומות, שלא מתכנסות, למשל, מינוס אחד אחד שאמרנו, אז ברור, יש לתת סדרה מתכנסת, כל האחדים, נכון? אז קל לראות את זה. אבל זה כי חשבתם על דוגמה שיש לתת סדרה מתכנסת. זה בגלל שיש אינסוף איברים בתחום הזה. יש אינסוף איברים בתחום הזה, אז... מחלקים את התחום הזה לשני חלקים. אתה מציע איך להוכיח את זה. כן. ראית אי פעם את ההוכחה של זה? אז זה חוכמה קטנה מאוד להגיד איך להוכיח את זה, אם ראית כבר את ההוכחה. גם אני ראיתי את ההוכחה. לא, אחרי שרואים את ההוכחה, לא, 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 שנייה, שנייה. אחרי שרואים את ההוכחה, פתאום זה נראה ברור. אבל בשביל להגיע להוכחה, לפני שראית את ההוכחה, צריך להיות ויירשטרס. או בולצאנו. או סתם לחשוב הרבה, כן? זה לא, היום אתם כבר... ההכנה שעברתם, החבר'ה האלה לא לקחו קודם את הקורס עד הנקודה הזאת, ואז היו צריכים להוכיח את המשפט הזה, אלא הם בכלל בנו את הבילדינג בלוקס, כן? הם המציאו את הגדרת הגבול, אוקיי? אבל אין כמו להגיד, אחרי שיש אינטואיציה, אחרי שרואים הוכחה של משפט, אז נכון, אז הוא כבר לא נראה כל כך מרשים אולי. אבל בדיוק אני רוצה למי שעוד לא ראה את ההוכחה של המשפט הזה, ופעם ראשונה פוגש את זה, תחשבו איך הייתם ניגשים לדבר כזה. לי זה נראה כמו נס מדהים במבט ראשון. מדהים. הרבה יותר מדהים מקיום הגבול הזה של אחד ועוד אחד חלקי N בחזקת N. שם ההוכחה הייתה קצת פעלולית, כן? אבל פה נראה כאילו... במה אני אמור לאחז? אין לי כלום. איך אני מייצר תת סדרה מתכנסת? כל מה שאני יודע על הסדרה, שהיא חיה בין פה לפה. איפה אני אגריל בתוכו איזה סדרה שעושה זום כזה, נכון? זה, להגיד מתכנסת זה להגיד, עושה איזה תת... מבינים מה אני עושה עם האצבע? אוקיי? להגיד מתכנסת זה, הנה אל, איפשהו אני צריך למצוא חלק מהאיברים שעושים את... איך אני תופס דבר כזה? אוקיי? אז... משאיר לכם למחשבה, גם את החידה מקודם על האם יש סדרה שכל ממשי חיובי הוא גבול חלקי שלה, אני משאיר לכם למחשבה, נמשיך לדבר על זה בפעם הבאה.